אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כבוד השר, ראשית אני רוצה לשלוח תנחומים למשפחות החטופים שאותרו במבצע בח'אן יונס. אחד מהם בן היישוב להבים, בן הנגב, מטובי בנינו, נער יפה בלורית ותואר, לוחם עז נפש שבשביעי באוקטובר לחם להציל את מדינת ישראל. אדוני היושב-ראש, היום... ינון אזולאי, כן, תעביר את המסר שלי שלא יפריעו. או שתעלה לברך. בבקשה. סליחה. אדוני היושב-ראש, היום למעשה עשינו צדק למען תושבי עירי הגיבורים, העיר אופקים. אתה יודע, אדוני היושב-ראש, קשה לסכם את ה... את התחושות הללו. מצד אחד יש תחושה של סיפוק שהצלחנו במשימה, בכל זאת סכום מאוד משמעותי של 230 מיליון שקלים, ומאידך יש תחושה שזה לא יספיק לעולם, שהפצע הזה, הכאב, הוא לא יגליד. ועל כך כבר נאמר במקורות, עין במר בוכה ולב שמח. אם היו נכנסים מחבלים לרהט, תאמין לי, הייתי נלחם בשביל רהט כמו שנלחמתי בשביל אופקים. אלחמדוללה, לא נכנסו מחבלים לרהט. ובאמת, אדוני היושב-ראש, אתה יודע, היום היה איזשהו רגע שהתנקז לתוך הכאוס והכאב הזה שהיה לנו באותו יום, ואותן מחשבות ודאגות, ומראות קשים, וסיטואציות קשות מאוד. אותו רגע ובו תושבי העיר ישבו בקהל והיה להם על הפנים הבאה, הם הבינו שהם חשובים. הבינו שמדינת ישראל מחבקת אותם. ואני רוצה מכאן באמת לברך את יו"ר הקואליציה אופיר כץ, שסייע לי רבות בנושא הזה. חברי נאור שירי מסיעת יש עתיד, שבאמת נלחם איתי בוועדות כאילו הוא גדל בעיר הזו. זה פשוט מדהים. כמובן, לשר האוצר בצלאל סמוטריץ', שבאמת יש רצון נרטיבי לשייך אותו לסקטור מסוים, אבל הוא היה איתנו גם בשמחה, במימונה הכי קשה שהייתה לי בחיים השנה, והוא היה איתנו גם בעצב, ביום הזיכרון הכי קשה שהיה לי בחיים. ובאמת, הוא מנש אמיתי. הוא פשוט נרתם למשימה הזו, ואני רוצה לומר לו תודה. ואחרון אחרון חביב, אני רוצה להזכיר את ראש הממשלה שנשא נאום חוצב להבות, מייצג את כולנו כאן, ולהודות לראש הממשלה על הגיבוי שהוא נתן לי. על אף הציניקנים, על אף כל מי שגיחך, הצלחנו להביא הישג לאנשים שסובלים. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. תודה רבה.